אני חושבת כל הזמן על המשפחות האלה שגם אז לא ויתרו על הרצון לעלות לארץ. גם על אותם אנשים, את מזכירה בספר את חוות ההכשרה, נכון. את המקומות שבהם אנשים למדו להיות נכון. חקלאים, למדו עבודה שיכולה אחרי זה להועיל להם כשהם יגיעו לכאן. נכון. זאת הייתה חלק מהמשימת חייהם, אם נכון. אפשר להגיד. נכון. אני הופתעתי שאנשים שקראו את הספר כתבו לי, לא ידענו ולא נכון, הכרנו גם את אני. הנושא הזה. גם אני לא ידעתי. אז מסתבר שהיו, במסגרת הקריאה העמוקה שלי, וגם במסגרת החקירה שלי בתוך הארכיונים, אנחנו נגיע לזה קצת, יש לי סיפור נחמד על העניין הזה, כי אני גם נכנסתי לתוך הארכיונים, גם של ורשה וגם בארץ, על רשימות שהסוכנות עשתה, רשימות של המעפילים של העולים, יש לה כי הסיפור מתחיל שם, בדיוק. וממשיך לישראל, לארץ נכון, ישראל. כי אני לא הבנתי איך הם הגיעו מפולין לארץ, אבל לא הייתה אז